כמה נשאר לכם? 8 אנשים, אוטוטו סוגרים את הסניורים, חבר'ה עושים עבודה פשוט מדהימה. אינפורמטיקס, בואו לבמה, 2020, כל הכבוד. לא יודע אם אתם יודעים, אבל נדמה לי שאני בין הצעירים בחברה, אני בין 18 כולם. שאלתי הם הכריחו אותי להיכנס לזה, קודם כל. הם הכריחו אותי. הידיים שלי רעדו כשהכנסתי פרטי כרטיס אשראי שלי. ולא ייוולד בן אדם שיוציא אותי מהמערכת הזאת שאני מבין מה זה הדבר הזה. זה דבר עוצמתי שיוביל לגדלים כל בן אדם. כולם יכולים להציע פה, ואני מודה לכל אחד מהצוות האישי שלי שהביא אותי לפה. במיוחד תודה לעידן שלימד אותי המון דברים, ויש לי פה עוד בחור, למה רק אני אדבר? טוב, אז מיכאל הגביל אותי בדקה, אני אנסה לצמצם. ככה, כל פעם שאני עולה לבמה, ואני התחלתי עכשיו לעבוד על זה באופן יותר רציני, יש לי בעיות של עמידה על במה, וזה די פעם שלישית או רביעית שלי שאני עושה את זה. ככה. אני מספר את זה מסיבה מאוד פשוטה. יש לי בעיה של עמידה מול במה מול אנשים ואני עדיין פה. ואני שומע את התירוץ הזה, כשאני עושה מצגות ואנשים באים ואומרים לי, תשמע, לא יודע לדבר כמוך, אחד על אחד, אני פחות יותר בסדר. ואומרים, אני לא יכול לדבר כמוך, אני לא יכול לדבר כמו כל אנשים שאני רואה אותם על במה, ואני הולך לכל אחד ואחד, ואני שומע את זה הרבה בצוות שלי, ובצוותים של אנשים אחרים. אני עומד היום כאן לא כי אני יודע לעמוד על הבמה, אני עומד היום כאן כי אני יודע לרדת מהבמה, לרדת מהספוטלייט, לצאת לבית קפה ולהזמין חבר למצגת, וזה הרבה יותר פשוט. כל אחד יכול לעשות את זה, אתם לא באמת צריכים את היכולות האלה, אז אני מזמין את כולכם לעשות מה שצריך ולעלות על הבמה הזאת, כי מפה כל העולם הזה נראה הרבה יותר טוב, ואני מזמין אתכם לראות את זה. בהצלחה לכולם. בואו נראה כפיים, אינפורמטיקס. אוקיי, 2020 הבא.